איבדנו את גרשון. אתה מוצא אותו? כלל מאוד חשוב. נסגור את הדלת. זה אל תיתן להם להפתיע, תפתיע קודם אתה. אוקיי. מצאת אותו? הוא לא נראה מופתע, זה כבר טוב, זה אומר שהוא חש איום. מצאת אותו? כן, אבל אני איך להגיע אליו. למה? כי הוא מאוד רחוק. תסגרי שנייה את הדלת שאני אעבור לחדר שלך. מה? רגע, איפה הוא? שם. איפה זה שם? שם? אולי תתיזי עליו עם המים. אז זהו. שהכבישים זה לא עובד עליהם. שאלה, אבל אם יש לך איזה ספרי או משהו, לפחות שאני... תשים מספר של שירותים. אבל אז הוא יקפוץ עלינו. לא נראה לי. שהוא יכול לקפוץ עלינו? כן. כפרה זה לא ספיידרמן. נו, מה זה ספיידרמן? טוב שלא נראה כמו איזה... לא יודעת מה. די, אני לא יכולה עם זה. אני חייבת. טוב, מוכנה? אני איתך כאן. אבא, תראה! כוח היסמין. שבב, זה לא קרוב אליו. הוא כזה, טוב. אולי טוב, כדאי תעשי בינתיים פיפי אולי. שלה. אולי זה לא, אולי זה איך שואב, אני לא יודעת.